בגלל שעשיתי קולנוע קרן, החלטתי שאני עושה כל מה שביכולתי כדי להציג את הקולנוע הזה, את המבנה הזה. מאוד משמח אותי להיות כאן ולראות אתכם כאן ואת כל מה שקורה כאן, כי בשבילי זה חלום שהתגשם, זה שהקולנוע הזה שוב יחזור ויהיה מרכז של שכונה ג' אותו פשביל. ברוכים ובמיוחד הבאים לפסטיבל סרטים השיקומיים השני.